שלום לכולם, ברוכים הבאים לאקדמיה ברשת של משרד החינוך. מה לא נאמר על אומנות? שאומנות היא מרגשת, שהיא מרתקת, שהיא בבואה של החיים, מזון לנפש. ומה יש לומר על אומנות בהקשר של ילדים צעירים? בשידור שלנו היום, לדבר אומנות בגן הילדים. שמי סיגל אמיר ואני מרצה ומדריכה ארצית לאומנות בגיל הרך. היום נתמקד בשני היבטים. האחד עוסק בטיפוח ההבעה והיצירה בחומרים כאורח חיים בגן הילדים. ההיבט השני עוסק בתרבות החזותית, בעיקר במפגש של ילדים עם יצירות אומנות. לגבי ההיבט הראשון, טיפוח ההבעה והיצירה בחומרים, ראשית נשאל מדוע. מדוע לעסוק בזה בגן? אם נעמיק בהתבוננות בילדים, בתהליך היצירה, כשהמאפשרים להם את החופש ליצור, כשלרשותם שפע של חומרים מגוונים, נוכל לראות שהילדים נהנים, שהם עסוקים במשהו שממש מעניין אותם. לאורך זמן, נוכל לראות כיצד היצירתיות מתפתחת בתהליך ההולך ומתעצם. ילדים בני 3 התנסו, ייהנו מהעיסוק החופשי בחומרים, ירכשו הרגלי עבודה, ועד גיל 6 בהדרגה, תוך כדי התנסות מתמדת, מורכבות העבודות והיצירתיות תלך ותתעצם. דוקטור אריקה לנדאו, מייסדת המכון לקידום נוער ליצירתיות ומצוינות, ציינה שיצירתיות קיימת במידה כזו או אחרת בכל אדם ואדם, אולם מידת ההעזה למימושה תלויה בסביבה. ניתן לטפח או לשתק את הגישה היצירתית ומימוש הפוטנציאלים שיש בכל אדם. בגן הילדים נשאף לאווירה של ביטחון וחופש יצירה לטיפוח היצירתיות. באווירה כזו, בזמן העבודה, נראה שילדים יוצרים קשר זה עם זה. לעתים מתכננים יחד יצירה משותפת, נראה חברות מתהווה, ניסיונות לפתור בעיות ולהתגבר על קשיים. ואם יש להם מטרה משותפת שהיא משמעותית עבורם, ילדים יתאמצו בכל דרך להשיג את מטרתם. יתאמצו לחבר, להדביק, לגזור, לחשוב על פתרונות, יביעו רעיונות, דעות, ויחוו חוויית הצלחה. והרי באומנות, הכל אפשרי. בכל אלה, פיתוח בתחום הרגשי, החברתי, התקשורתי, הסנסומוטורי, וכמובן, בתחום הקוגניטיבי. פיתוח הדמיון והיצירתיות. מתקיים חקר וגילוי שהעיסוק בחומרים מזמן והילדים מפעילים חשיבה מסדר גבוה. כך זה קורה, ילדים מתנסים והם מגלים מתוך ניסוי וטעייה. בסרטון הקצרצר נראה כיצד אופיר, הילדה מגן קרקום בהוד השרון, בודקת משהו. אופיר מציירת בגואש, בכחול ובצהוב, ובטעות הצהוב עלה על הכחול. ומה אופיר מגלה? בואו נראה. ירוק. ומה לדעתכם יקרה עכשיו? אולי מעתה היא אולי תנסה להרבה וליצור ירוק מתוך התכוונות לכך. ומה היה לנו כאן? ראיית סיבה ותוצאה, ומכאן הסקת מסקנות. זוהי חשיבה מסדר גבוה. אני מבקשת להדגיש שכל אלה יכולים להתקיים רק אם נאפשר את חופש היצירה לילדים, את מימוש הרעיונות שלהם. פחות ופחות ננחה את הילדים למטלות מקוונות על ידינו. פחות ופחות נכין עבור הילדים. ננחה אותם למלא שטח בצביעה, להדביק כך או להדביק כך, ולגזור ולמרוח את הפלסטלינה בתוך השטח המיועד בשבלונה וכו'. אם הילדים יחושו בחופש הפעולה שניתן להם באופן טבעי בחיי הגן, הם ייצרו לעצמם סביבות לפעול ולשחק בתוכן, בתהליך שהולך ומתהווה ומתפתח. הגננת וצוות הגן יהיו שם תמיד לרשותם, כדי להקשיב, לעזור, לתמוך, לתווך. וכל זה מתחבר כמובן למיומנויות שאנו מבקשים לטפח במאה ה-21. המיומנויות שאנו נדרשים לטפח כעת, כדי שבעתיד הילדים שגדלו יהיו מוכנים לבאות. ברור לנו היום
שכבוגרים בעת הזו הם יידרשו ליצירתיות, לעבודת צוות, לאינטליגנציה רגשית מפותחת, גם ליכולת לעבוד בסביבה משתנה. על כל אלה ניתן לעבוד כבר היום בגן. אז בואו נדבר מעט על ארגון הסביבה כמרחב ליצירה. יש לארגן לילדים מרחב ליצירה, סדנה, כמו הסטודיו, הטליה של האומנים, מרחב לעבודה מגוונת בחומרים רבים ככל האפשר. אפשר שהמרחב יתקיים באזור אחד, בו מרוכזים החומרים, ואפשר שהמרחב יתקיים בסביבה רחבת היקף באזורים שונים בגן. ואפילו בחצר ולאורך יום הפעילות. והעיקר שהילדים יפעלו בסביבה הזו באופן חופשי, יעברו מחומר לחומר על פי בחירתם, בהחלט אפשר לעבור מחומר לחומר עם אותה עבודה, או עם עבודה חדשה בכל פעם. אפשר בתהליך שנמשך על פני כמה ימים, ואפשר בכל יום ליצור יצירה חדשה. הכל פתוח. בסדנת החומרים בגן, חומרים קבועים בכל יום. אז בואו נראה מה חשוב שיהיה לנו בכל יום בגן. לפחות 4 ימים בשבוע. בכל יום בגן חשוב שיהיה לנו ציור חופשי, הנה, על נייר לבן, או על נייר כזה, או כזה, או אפילו על נייר עיתון. חשוב שיהיו לנו צבעים, צבעים כמו הכי פשוטים, כמו גירי שמן, צבעי פסטל, צבעי פרון. בכל יום בגן ילד צריך שיהיה לו ביטוי אישי, באמצעות ציור חופשי פשוט. אבל חשוב גם שיהיו צבעי גואש. צבעי גואש חשובים, אנחנו נניח לילדים מכחולים בכל צבע, ובהדרגה נוסיף גם כלים נוספים, מברשות שונות. חשוב להניח לילדים פלטה להתנסות בערבוב צבעים. חומר, הנה בבוקר נחתוך את החומר, פשוט פשוט חוט דייגים, שני חרוזים, והנה יש לנו חומר מוכן בתוך קערה מעל סמרטוט לח כדי לשמור על הלחות של החומר. ליד כל ילד כדאי להניח ספוג לח, כך שהילד יכול, או הילד או הילדה יכולים להרטיב את האצבעות, כך שהחומר לא יתייבש. הדבקות, כמובן בגן הילדים חשוב להדביק בחומרים שונים ומגוונים ליד עמדת החומרים, אבל אפשר גם לא רק בהדבקה. אפשר לחבר חיבורים בעצמים שונים לחיבור, מהדקים שונים, סיכות מתפצלות עם מחורר, שדחנים למיניהם, הנה כך, הנה אני מחברת עם עטב, צ'יק צ'אק, ללא הדבקה, ויש לנו, הנה, פסל קטן, אבל הילדים יוכלו לעשות הרבה יותר נחמד ממני. ומה עוד? אז ככה, 4 ימים בשבוע יהיו כל החומרים הללו, אבל אפשר מדי פעם להוסיף חומרים נוספים, כמו צבעי ידיים, הלוח גדול, שני ילדים ליד הלוח, או אפילו 3 ילדים ליד הלוח, ונוצרות אינטראקציות נפלאות בין הילדים. נניח גם פלסטלינה. הפלסטלינה חשובה מאוד, במיוחד לילדים צעירים בגן. הילדים עצמם הם אלה שמכינים את הפלסטלינה. ומה עוד? אקוורל, צבעי מים להתנסות. כל אלה לגיוון בגן הילדים. אז בואו נסכם ככה. ציור חופשי, ננגיש ניירות שונים וצבעים שונים, צבעים יבשים כמו צבעי פסטל או גירי שמן, עפרונות צבעוניים. בציור בצבעי גואש מומלץ לצייר על כאן ציור או על לוח על הקיר, על שולחן, ליד. אפשר לצבוע יצירה בתלת מימד. אפשר כמובן לגוון ולצייר על הרצפה. אפשר לצייר בחוץ, באוויר החופשי. על שולחן בצד נניח מיכלים לערבוב צבעים או פלטה. מלבד המכחולים אפשר להניח מברשות שונות, גלגלות, מסרקים, ספוגים, צמרונים ועוד. חומר. כדאי שהחומר יהיה רך, לא דביק. לא מומלץ לשמור על החומר בתוך בדלח בכדי שלא תהיה התפתחות של עובש. אבל במהלך העבודה כדאי להניח את החומר בקערה עם בדלח מעל גושי החומר כדי שהם לא יתייבשו. תחילה נאפשר לילדים עיסוק בחומר ללא כלים, ובשלב מאוחר יותר נצרף כלי קיור.
עמדת החומרים. עמדת החומרים היא נקודת המוצא, ממנה ילדים יכולים לקחת חומרים. זו ירונית או מדף שיש בה חומרים ומצעים שונים, כלים ואביזרים להם הילדים זקוקים בעבודתם. בעמדה תיבות ממוינות של חומרים לשימוש חוזר. רצוי למקם את שולחן החיבורים וההדבקות קרוב לעמדת החומרים, כך שלילדים יהיה נוח לאסוף ממנה אל מקום עבודתם. בואו נדבר רגע על חומרים פתוחים. אלה חומרים שאין בהם תכלית מוגדרת. חפצים, עצמים שמחברים, חלקי משחק, חומרים מן הטבע. עבור הילדים אלה אוצרות. הילדים ייצרו מהחומרים הללו כרצונם. הם יוכלו לבנות, לצרף, לפרק, לשחק לאורך זמן, לחקור ולגלות, לבנות ולעצב סביבה שהיא המצאה שלהם. אסמבלאז' ומהו אסמבלאז'? כשהילדים יוצרים בחומרים ובחפצים מהיומיום, הם עושים בהם שימוש חוזר כיצירת אומנות. הם יוצרים בשפת האומנות אסמבלאז'. אפשר ליצור אסמבלאז' בהדבקה. בעצם ההדבקות של ילדים עם כל מיני חפצים זה אסמבלאז'. אפשר ליצור אסמבלאז' בהצמדה ללוח בד. ללא דבק, בהנחה באופן שטוח כתבלית או בבנייה לגובה. רצוי ומומלץ לצרף חומרים נוספים לצדנת היצירה כמה פעמים בשבוע. צבעי מים, אקוורל, פלסטלינה. עם הפלסטלינה אפשר להניח גירי שמן. המצעים שננגיש לילדים לפלסטלינה יהיו קטנים, בהתאם לשימוש בקטן. צבעי אצבעות. כפי שאתם רואים, מומלץ ליצור בצבעי אצבעות על לוח ובגדול ביחד. או לבד. אפשרו לילדים ליצור וקבלו כל יצירה שלהם, בכל חומר, בכל דרך, על פי בחירתם, מן ההתחלה ועד הסוף. אין צורך לבקש מהם להוסיף עוד משהו ליצירה, או לשנות משהו. כך נטפח את המוטיבציה שלהם ליצור את היצירה הבאה. ואם יש ילדים שלוקח להם קצת זמן, הניחו להם, בלי לחץ. יצירה בחומרים, עניין שלהם. ההיבט השני שנדבר עליו היום הוא המפגש של ילדים עם יצירות אומנות. ומדוע זה חשוב? מהן המטרות שלנו? חשוב לנו לחנך את ילדינו לתרבות חזותית, לחידוד ההתבוננות, לקליטת מסרים, לחשיבה על הפרשנויות מהנראה. הרי המראות מקיפות אותנו בכל מקום, והמורכבות רק הולכת ומתגברת בעידן הזה, העידן החזותי. חשוב לנו לגדל את ילדינו, להיות צרכני תרבות ואומנות, להנאה מהמתנה הזו. המתנה הזו אומנות, והרי זו אחת המתנות שאנו יכולים להעניק לילדינו, לחייהם, כמו אהבה לקריאת ספרים או למוזיקה. המפגשים הראשוניים האלה בגיל המוקדם הם אלה שיוצרים את החיבור לאומנות בהמשך החיים. זוהי ההזדמנות לפתח טעם אישי, להיות ביקורתיים, להביע את מה שיש לכל אחד ואחת לומר. כשהילדים מתבוננים ביצירה יחד עם חברים, זו הזדמנות לחנך לתרבות שיח, להקשבה, לאיפוק, לסבלנות, לסובלנות. ומה בנוגע להתפתחות של הילדים? הרי תוך כדי השיח נפתח את השפה, נלמד מושגים חדשים בשפת האומנות ובכלל. זו הזדמנות לילדים להשמיע רעיונות ולפתח את הרעיונות שלהם בקבוצה. גם רגשית זו הזדמנות לביטוי אישי, שהרי כשהילדים מתבוננים ביצירה, ידוע לנו שהם מחברים את הנראה לעולמם. זו הזדמנות לביטוי תקשורתי, לאינטראקציות בין חברים, לאינטראקציה בינם לבין הגננת, בינם לבין היצירה. במפגש עם יצירות אומנות, ילדים שונים, בגילאים שונים, יגיבו אחרת. אם נחשוף יצירת אומנות לבין 3, זה ייראה כך. בואו נראה. זהו רותם מגן תפוח. אם נראה ילדים בני 4, זה יכול לראות ולהישמע כמו הילדים בגן קרקום בהוד השרון. בואו נראה. פסים. רגליים. חילזון. איפה חילזון? הנה סטיין. לא, זה 3.
זה יכול להיראות גם כך עם ילדים בני ארבע. כולם אגב מתבוננים באותה יצירה. לגבי ילדים בני 5-6, נצפה ברגעים הבאים בחצר גן דרור בהוד השרון. זהו ציורו של האומן וסילי קנדינסקי, כפי שאתם רואים. צהוב, אדום, כחול, משנת 1925, שמן על בד. ליאור הגננת מגן דרור בהוד השרון חושפת בפני קבוצה קטנה של ילדים את היצירה בחצר הגן, כך באמצע היום עם שירת הציפורים. בואו נצפה בפתיחת השיח עם הילדים בסרטון הבא. מוכנים? ליאורה, זה מתלומנת לכדור הארץ הכחול. זה נראה כמו חטוף, זה נראה כמו קוביות, וזה נראה כמו כדור הארץ. ומה ראינו? ליאורה הגננת עוררה את סקרנותם של הילדים בכך שהפכה את היצירה וחשפה אותה לעיניהם. הילדים הגיבו ספונטנית באופן מילולי ובתגובות לא מילוליות, ומיד החלו לתאר מה הם רואים, מה נראה כך וכך, וזאת מבלי שליאורה שאלה דבר. בהמשך השיח, כפי שנצפה, הילדים ממשיכים לתאר את הנראה לעיניהם, והם מחברים את הנראה ביצירה לעולמם, כל ילד ועולמו. ליאורה הגננת, כפי שתראו, ממש מקשיבה לרעיונות ומתחברת אליהם. היא עושה מאמץ לרדת לסוף דעתם של הילדים ועומדת על כך שתהיה הקשבה של חברי הקבוצה לכל אחת ואחת. בואו נצפה בקטע. וזה נראה לי כמו חתול. וזה נראה לי כמו חתול מנגן. והכחול הזה נראה כמו כדור הארץ. קווים של מה? רגע, שמעתם מה ששר אמר? קווים של? קווים של מכונית מרות. דגל הסיום. וזה נראה כמו קוביה שיכולים לעשות ככה. זה כמו גולגיה. ואז היא יכולה כזה לעשות בדיוק אותו דבר, שהדברים יהיו בדיוק אותו דבר. אתם שמעתם מה שאמרה אלה? זה דומה קצת לגולגרים. לזה את התכוונתם כשבת אלה? זה דומה להמבורגר. כמו בכל פעילות בקבוצה קטנה, ליאור הגננת פונה אל הילדים ומבקשת סיכום. בואו נראה את החלק האחרון בשיח. שמתם לב שבסופו של דבר, מה קרה פה? כל אחד חשבת על משהו אחר. כל אחד ראה וחשב על משהו אחר באותה יצירה, כי היצירה היא יצירה מופשטת, שכל אחד יכול לראות באמת משהו אחר, וזה נכון וזה טוב. אתם יודעים מי הצייר שצייר את היצירה הזאת? מי? צייר קוראים וסילי קנדינסקי, והוא צייר הרבה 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 שנים, בערך 100 שנה. אבל הוא יודע להשקיע עכשיו. הוא השקיע, את אומרת שהוא השקיע, את חושבת שהוא השקיע? בחלק הסיום של השיח, ליאורה מעודדת את הילדים לסכם את המפגש, והסיכום מתקבל כרפלקציה על הדיאלוג. אפשר לשמוע זאת בדבריה של הילדה נועה. כל אחד ראה וחשב משהו אחר. ליאורה, בהתחברות לדברי הילדים, מוסיפה לידע וההבנה של מושג בשפת האומנות, יצירה מופשטת. הילדה אלה חוזרת אל האומן ואומרת, הוא השקיע. רחל שליטה בספרה דיאלוג עם, עם יצירות אומנות, מדברת על השלב הראשון בהתבוננות ביצירות אומנות, המאפיין על פי רוב את ילדי הגן, על פי תיאוריית פרסונס. שלב זה קשור להעדפות אישיות,
הצופים הצעירים שאוהבים הנאה אינטואיטיבית מהיצירה, נמשכים מאוד לצבע, מגיבים באופן אסוציאטיבי חופשי, לא בהכרח מחוברים לנתונים של היצירה. בדרך כלל אפילו אינם מודעים לנקודת המוצא של האומן. אם הילדים מביעים רעיון, אנו נתחבר לרעיון שלהם. איננו צריכים לשים לנו למטרה לחבר את הילדים לרעיון שלנו או של היצירה. כדי שיתאפשר לקיים דיאלוג בו לכל ילד וילדה תהיה הזדמנות לביטוי אישי ולאינטראקציה עם אחרים, מומלץ לקיים את השיח ופעילות בקבוצה קטנה עד 6 ילדים. בואו נראה מסגרת אפשרית לדיאלוג סביב יצירת אומנות עם ילדים. אז בתחילת השיח נאפשר לילדים פשוט תגובות ספונטניות מיד אחרי חשיפת היצירה. תגובות יהיו מילוליות או לא מילוליות. נשאל את הילדים, מה אתם רואים? ומה עוד אתם רואים? תוך הקשבה והתחברות לדברי הילדים אפשר לשאול שאלות נוספות, בעיקר שאלות פתוחות. נמסור לילדים בסוף בסוף מידע קצר ומתאים לילדים, אודות האומן או האומנית, ומידע קצר על היצירה אם יש. יש כמה דברים שכדאי לזכור במהלך השיח עם הילדים. נזכור תמיד להקשיב, לרדת לסוף דעתם של הילדים, נתחבר לדברי הילדים, נשלב בשיח מונחים משפת האומנות, ונציע השתתפות פעילה ללא מילים. רישום של קווים דמיוניים באצבע, ציור במשיכות מכחול דמיוניות, בעזרת מכחול יבש. נצביע על פרטים ביצירה. זכרו, אין תשובה אחת נכונה של הילדים, ולכן גם לא נצפה לה. על פי גישתנו היום, אם ילדים יגשו מיוזמתם והתנסו בהעתקת יצירה של אומן או בציור בעקבותיה, נניח להם לעשות זאת. אך מצידנו לא נבקש מהילדים להתבונן ביצירה ולהעתיק אותה, ולא נעודד פעילות כזו, בשל התסכול הכרוך בכך פעמים רבות, גם אם הילד איננו משתף אותנו בתחושה המכבידה. אז מה כן אפשר לעשות בהשראת יצירת אומנות? בהשראת יצירות ננקוט בגישה פעלתנית ומשחקית וניתן מקום רב לדמיון של הילדים, גם אם מתרחקים מאוד ממה שמתואר ביצירה. אלה כמה מהרעיונות שניתן לקיים בגן בהשראת יצירת אומנות. אז אפשר בהשראת יצירת אומנות ליצור אסמבלאז' יצירה בחפצים. אפשר להתחפש בהשראת דמויות שמופיעות ביצירת אומנות. אפשר ליצור העמדה ולצלם. אפשר לשחק במשחק סוציו-דרמטי, או ליצור המחזה ממש מתוך היצירה. אפשר לראות את התנועה שיש ביצירה, והילדים מתנועים בהשראת היצירה. כמובן שאפשר לצרף מוזיקה מתאימה. אפשר לתכנן פעילות בצילום, כמו לדוגמה, אם אנחנו עוסקים ביצירה שיש בה צורות גיאומטריות, אפשר לגשת אל המרחב ולצלם צורות גיאומטריות במרחב. אפשר שהילדים יהיו בדמות האומנים. ואז נניח לילדים כלי אומן למשחק סוציו-דרמטי. ניתן לסדר לילדים בגן מרחב לתצוגת יצירות אומנות. נציג 2-3 יצירות ממוסגרות באופן אסתטי, במרחב נקי מקישוטים. נחליף את היצירות מפעם לפעם. ליד היצירות נארגן את המקום לשחק. יהיו שם מגוון אביזרים המאפשרים משחק חופשי בהשראת היצירה. אם תרצו, תוכלו לקרוא למרחב הזה גלריה. רפרודוקציות, העתקים של יצירות אומנות, ניתן לרכוש בחנויות המוזיאון או בחנויות ספרים או להדפיס מהאינטרנט בכפוף לזכויות יוצרים. יש להציג לילדים יצירות בגודל A3 לפחות, מודפסות באיכות גבוהה. הצגת היצירות באופן מכבד בתוך מסגרת. צריך להוסיף כיתוב עם שם האומן או האומנית, השנה, שם היצירה. לסיום, אני מזמינה אתכם לצאת עם ילדי הגן לסיור במוזיאון הקרוב עליכם. זוהי חוויה חשובה ומרגשת, עליה נדבר אולי בפעם אחרת. תודה לכם על ההקשבה ולהתראות.